שלום לכם, שמי צחי נועה, אני שחקן ואימא שלי שרה נובו ברודר הלכה לאיבוד מאתמול במשך היום עד לשעה הזאת היא לא חזרה הביתה לישון. היא גרה ביצחק שדה 40 חיפה ואני כרגע עם משטרת ישראל ויחידת כלבנים ואני אשמח את עזרת הציבור למצוא אותה או להגיד מישהו שראה אותה. אני מודה לכם שאתם נותנים לי את הזכות לפרסם אצלכם את הדבר הזה ואני מקווה שמישהו באזור חיפה, לקירת אליעזר, באדר, בכל מקום ראה אותה ויוכל לפנות למשטרת ישראל, למשטרת חיפה ש דודי אדלר פקד שהוא מטפל בחקירה הזאת. ערב טוב לכם.